שער של יניב קטן. מכבי חיפה מובילה 1-0 באולטראפורד. ועכשיו פינת היכל התהילה של יציע ג'. אז כן, גם סלקטור מצד אחד, יניב קטן מצד שני, פינת היכל התהילה, והשבוע אנחנו גאים לארח בתוכנית ולהגיד שלום לקרול רוטנר. מה שלומך? ערב טוב. אז קודם כל, דקה לפני מדברים איתך, שמעון, ספר לנו לדור הצעיר, אני רק רוצה להגיד כדי שקרול ישמע, קרול, אנחנו בפינה שבועית, רעיון בזמנו של שמעון גילו, מדי שבוע לחבר את הדור הצעיר שלו, עד מכבי חיפה, לאנשים שהביאו את מכבי חיפה לאחד שנמצאת היום, וקרול רוטנר, אחד מהם, ספר לנו עליו. אז קודם כל טיפה רקע כללי. כן. מכבי חיפה המפוארת של סוף שנות ה-50 ותחילת שנות ה-90, כל השמות המפוארים, אמר ומנצ'ל וארדי ושפירה ולד וכל אלה, השחקנים פרשו, והיה חילופי דורות, והיה דור חדש מהדור, דור חדש ומוכשר. מכבי חיפה בראייה קדימה, שולחת בעונת 64 את הכוכב של אברהם מנצ'ל בגיל 30 לקורס מאמנים בגרמניה, במקום הכי טוב בקלן. ומנצ'ל חוזר משם ומתמנה למאמן שלנו, והוא מנחיל במכבי חיפה שיטה חדשה שעוד לא נודעה עד אז, מגינים תוקפים. הוא שם את קרול רוטנר, שכולם קוראים לו ליקה, בתור מגן ימני, ואת קלמן זוננשן בתור מגן שמאלי, ומכבי חיפה פתאום דורסת, אז אמנם רק בליגה השנייה כי ירדנו ליגה, אבל גם כשאנחנו חוזרים לליגה הראשונה, אף אחד לא מתמודד איתנו, ובאמת, אם לא היה אז שתי עונות מחוברות בגלל מלחמת ששת הימים, יש סיכוי טוב שהיינו לוקחים אליפות, כי השיטה הזאת, שאחר כך במונדיאל, שהיה בקיץ שלאחר מכן, אנגליה לקחה את המונדיאל הזה עם ווילסון וכהן, שהמאמן שלהם, רמזי, גם כן הביא את זה מאותו בית מדרש בגרמניה, וקרול רוטנר היה בהחלט נדבך חשוב בשיטה הזאת. דרך אגב, היום אנחנו צוחקים הרבה פעמים על זה שמשומר מוריד יונים, אצל ליקה זה לא היה קורה. היה לו קרוסים מעולים, תוך כדי ריצה, אני לא יודע, אז לא ספרו בישולים, לא יודע כמה גולים הוא בישל לשמילו ולאדלר בקורסים שלו. ליקה גם שיחק בקוסמוס ניו יורק, אני לא יודע איזה שמות, אבל אז כוכבים גדולים מאוד הלכו לסיים את הקריירה שלהם בקבוצה הזאת, ובהחלט סמל גדול במכבי חיפה. ומי שלא יודע, הוא גם בחור יפה. דרך אגב, הוא נראה צעיר מגילו, ראיתי אותו באקראי ביום שישי האחרון, הוא אימן גם בנערים ובילדים במכבי חיפה, ומגיע למשחקים, אני לא יודע אם עד עכשיו מגיע בקריית אליעזר, היה מגיע עם הילדים שלו והנכדים שלו. אז מה, צדוק מלכה זה מלך הארץ של מכבי חיפה? אני לא מכיר את קרול כשחקן, כי דיברתי קצת אחרי, אבל עבדנו יחד במחלקת הנוער, אני יכול להעיד עליו שהוא באמת אדם מקסים, בחור לבבי, שאפשר רק ללמוד ממנו. כן, קרול, מה יש לך להגיד על כל מה שנאמר עד עכשיו? אני שמח שעוד... אתה שמח שזוכרים. לך יוצא להגיע למשחקים של מכבי חיפה? יש לי מנוי שנתי, אנחנו כל שנה מגיעים. כל השחקנים הוותיקים באים לאצטדיון לסמי עופר, נפגשים שם. ופגישת מחזור כזו מדי שבועיים. נכון, פגישת מחזור, כולם נפגשים. ואתה רואה את מכבי חיפה של היום, אתה יודע, עם האצטדיון המפואר ועם כסף שלא נגמר, ומה דעתך על מה שקורה שם היום? אני יכול לספר לך שאנחנו שיחקנו בלי כסף כמעט. היינו נוסעים כל משחק באוטובוס, חוזרים חזרה, אוכלים במסעדה, חומוס עם טחינה בלבד. אין יותר מזה, אין. לא היה תקציב גם. אבל מה, היינו נשמה, גדלנו באגודת מכבי חיפה. מפה זה נובע. ליקה, אני רוצה לשאול אותך שאלה מקצועית. אתה הרי בנוער לא היית מגן. ואחר כך מנצ'ל והפך אותך למגן, נכון? הייתי גם מגן וגם בלם, נכון. אוקיי, עכשיו, היום אנחנו כמעט לא רואים מצב כזה שמשנים לשחקנים תפקוד. אם גדלת מגן, אז תמות מגן. למה לא לנסות את הדברים האלה שנעשו בעבר גם בימינו? נכון, אפשר לנסות כל שחקן זה ראות של המאמן בלבד. שום הוא רואה שיכול להשיג מגן או קשר, גם חלוץ.
בזמני גם היה בנבחרת הנוער אחד בשם פוגל, מהפועל כפר סבא. הוא היה שוער, אחרי זה גם לפתח. מצוין. אכן, וכמובן שהתחשחק שמילו ששחק בכל התפקידים. כן, שמילו שחק בכל התפקידים, נכון. הוא היה רבגוני, שמילו היה שלי, היחיד במינו. היה גם אופסנאי? כן. אז היו באים בגדים מהבית. נכון, היינו באים שעה, שעתיים לפני אימון. עכשיו, בבית מכבי. ליקי, אני רוצה להחזיר אותך לעונה שחזרנו לליגה לאומית. משחק נגד מכבי תל אביב בקריית אליעזר. אני עכשיו אגיד לך שהחידה שמקודם שאלנו היא מי המגינים שהבקיעו, שחקני הגנה שהבקיעו שער ניצחון נגד מכבי. אז בוא ניתן את התשובה? בוא ניתן את התשובה של החידה. היו 4 שחקני הגנה שהבקיעו שער ניצחון נגד מכבי תל אביב. טוואטחה, אלון חרזי, אלי כהן, הבלם, וקרול רוטנר. מתי זה היה? זה ב-1966, ואז במחצית השנייה, ליקה פורץ מעמדת המגן הימני, פחות או יותר מתחת לשער 4, 25 מטר אלכסונית, נותן טיל לחיבורים של חיים לוין, והשאר היסטוריה. כמה נגמר? קרול, אתה זוכר את הגול הזה? בוודאי, מה זה? פה בן אדם, יושב פה בן אדם, ואתה מבין, איך תזכור כמה, 50 שנה אחורה? אז גם כל יום היה יוצא עיתון ספורט, היה כתוב למחרת טיל הרם של רוטנר. זה עוד שמור. לכן היה טיל רם. יפה, יפה. טוב, אז קודם כל שמחנו לעשות את החיבור הזה. אז אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה, שיהיה לך חג שמח, ותמשיך להגיע למשחקים. תודה רבה לכם, חג שמח. חג שמח, להתראות, ביי ביי.